העצמאות. כשנכנסים לפארק הזה, ביום אפשר לטייל, עדיין בלילה אפשר למצוא פה ושם מחטים, אז לא מומלץ להגיע לשם בשעות הלילה. וכשנכנסים לתוך הפארק צריך לא רק להסתכל על העצים, על המראה של ג'ורג' וושינגטון, צריך גם להסתכל על הרצפה ולגלות שבתוך הרצפה בנחושת מוטבעות סצנות ממלחמת העצמאות, מחייו של ג'ורג' וושינגטון. כל ההיסטוריה שלו מוטבעת בעצם על המרצפות ברצפה של אותו פארק. אנחנו רואים אותו יושב על סוסו, מאוד מאוד בולט. אי אפשר לא להזכיר את הגרינג' וילג'. נכון שהיום כבר יש אזורים יותר חמים, אבל הגרינג' וילג' עם הבתים הנמוכים, עם הירק, עם הגלריות לאומנות, עם מועדוני הג'אז המפורסמים, הרבה מועדונים עדיין פועלים בגרינג' וילג'. והרחוב המפורסם, רחוב מרקס, הרחוב שהוא מוזיאון, צריך ללכת ברחוב, לראות את האנשים.